הונח לפניי תרגום ראשון, תרגום חדש ליהודים ממלטה של כריסטופר מרלו, התרגום המבוא וההערות של דוקטור דוני ענבר. דוני ענבר, בוקר טוב לך. בוקר טוב יואב, או לילה טוב, מסן פרנסיסקו הרחוקה. מסן פרנסיסקו הרחוקה, רק נספר שאתה לשעבר איש גלי צהל, נכון? ערכת פה תוכניות תרבות. וגם איש תרבות, איש תיאטרון, במאי, וגם היית נספח התרבות של ישראל בסן פרנסיסקו, ועוד כהנה וכהנה, אבל אנחנו מדברים דווקא על התרגום הזה שהוא מאוד מאוד מעניין, המחזה הזה שנכתב כנראה בשנת 1590, ובאופן ככה אפשר לומר מתמשך, נחשב למחזה מאוד אנטישמי. כן. כשאני שמעתי עליו לראשונה לפני המון שנים, כשהייתי סטודנט לדרמה בלונדון, לפני שנות דור ויותר, ונחשב לי כזה דבר שאסור לגעת בו מרוב שהוא אנטישמי, קטם על המחזרות העולמית. ויום אחד חלטתי שצריך להצדיק בכל זאת, לראות אם השד נורא כל כך, והתברר שלא בהכרח. כריסטופר מרלו, שהוא מחזאי שנולד באותה שנה עם שייקספיר, והוא היה הכוכב הראשון הרבה לפני ששייקספיר עלה לגדולה. כלומר, הוא הקדים את שייקספיר בעצם. הוא הקדים את שייקספיר, כן. מרלו היה בן אדם נורא צבעוני, הוא היה מצד אחד בן טובים שלמד בקיימבריץ', מצד שני חילטר כמרגל. מצד שלישי היה אנרכיסט והיה הומוסקסואל גלוי והתרועה עם עבריינים. בסופו שהוא נרצח בנסיבות אלומות עם כל החברים המפוקפקים שלו. זה נשמע קצת דמות בין ז'אן ז'נה לפאוזוליני. לחלוטין. לחלוטין, הוא ביצר את כל אלה. ומרלו במחזות שלו, כמו דוקטור פאוסטוס או אדוארד השני או טמבורלין הגדול, כותב על אנשים גדולים מהחיים שמטריסים כנגד אלוהים, קורטים בריתות עם השטן, שורפים את הקוראן ויוצאים נגד אללה. ויש לו מחזה על יהודי שלכאורה באמת מחזה סקנדליסטי נוראי. סיפור על יהודי עשיר שלוקחים ממנו את הכסף שלו, ואז הוא מתחיל להתנקם, הופך לרוצח סדרתי. כשאתה נכנס קצת יותר תמימה, אתה פתאום מגלה שלא בהכרח כזה סקנדל, אלא אולי זה סיפור הרבה יותר מורכב על יהודי שאין לו מה לעשות בגולה. אין לו סיכוי עם כל הכישרונות הגדולים שלו להגיע לפוליטיקה כי הוא יהודי, אין לו סיכוי לעשות קריירה צבאית כי הוא יהודי, כל מה שהוא יכול לעשות זה כסף. ואז כשהוא עושה כסף, עוזרים ממנו את כל הכסף, ואז כשהוא נעלם, מצקצקים על השומרים, אך איזה מפלצת, איזה בן אדם חולה כספים, וזה באמת זאת שאלה איך בן אדם צריך למפלצת. כלומר, הפרשנות שלך למחזה הזה בעצם אומרת, לא היו לו הרבה ברירות, דחקו אותו לקיר, ואז גם האשימו אותו בפשעים. אני מבין שהוא ביסס את הדמות שלו על הדמות של דון יוסף נשיא, מהגיבורים ההיסטוריים של עם ישראל. אחד המחקרים שקראתי, נכתב שמרלו ככל הנראה קרא ביוגרפיה של דון יוסף נשיא. כן. דון יוסף נשיא היה מאנוסי ספרד, שגורש ב-1492 ספרד, כן. הגיע לחצר הסולטן הטורקי, חזר ליהדות, ושם קיבל כן הזדמנות להפוך למדינאי ולמצפיא, והציל המון יהודים, והצליח מאוד מצד העם היהודי ומצד הטורקים, הוא גיבור ענק. כן. מצד הנוצרים שהוא גדל מהם טריטוריות, הוא אויב, צר ואויב. כן. תגיד, דוני, המחזה הזה שתרגמת לראשונה בעברית, הוא עומד לעלות באחד התיאטרונים? אתה, מישהו ככה מרים את הכפפה? אני ממש מקווה שעכשיו כשסוף סוף באופן רשמי, היהודי ממלטה מצטרף לארון הספרים היהודי מחלקת הדרמה, וזה המחזה אגב שבעקבותיו שייקספיר כתב את הסוחר מבנציה, את הסיפור על שיילו. אני מקווה שעכשיו כשהוא יהיה זמין, מישהו באמת ירים את הכפפה,
אולי בית ספר למשחק, אולי תיאטרון פריט, אולי תיאטרון רפרטוארי. זה מחזה מורכב, אבל כיפי. אז פעם ראשונה, אחרי שנות דור, המחזה הזה מתורגם לעברית, על ידך, דוקטור דוני ענבר, היהודי ממלטה, של כריסטופר מרלו. אני מאוד מודה לך, דוני ענבר בסן פרנסיסקו. תודה לך. להתראות. שלום, להתראות.